בינתיים בואו נדבר על הסיגריה האלקטרונית. שלום ניר רוחברג, נציג חברת עשן אחר. שלום, שלום. שלום, שלום. אז מה זה הטאטו הזה שיש לך על היד? זה טאטו פולינזי. יש לו משמעות? זה סטייל פולינזי. מה זה אומר? המאורים היו מתקשטים בקעקועים האלה, זה היה בעיקר הלוחמים שלהם, זאת אומרת, זה היה קעקועים שנועדו להפחיד את היריבים. הבנתי, ואתה נעזר בטקטיקה הזאת כדי להפחיד או רק סמל, להזכיר לעצמך מדי פעם. בדיוק. אז אנחנו מדברים על סיגריות אלקטרוניות. אני לא יודעת, אני לאחרונה רואה המון אנשים בתיאטרון, בקולנוע, בכל מיני מקומות סגורים, לוקחים סיגריה ומעשנים. בכל פינה לעשן. כן, נכון. האמת היא שהמוצר הזה, הסיגריה האלקטרונית, יש לו שני יתרונות. זאת אומרת, יתרון אחד זה גמילה מעישון סיגריות רגילות, והפחתה של כל הנזק של סיגריות, והיתרון השני זה שאפשר לעשן את זה באמת בכל מקום. אבל מה זה אומר סיגריה אלקטרונית? מה יש בה? אוקיי, הסיגריה האלקטרונית זה מכשיר אלקטרוני שמדמה את העישון של סיגריה רגילה. אתה יכול להביא לי... אני יכול, כן. אפשר סיגריה? אפשר סיגריה. כן. ופשוט... אפשר גם להדגים... אני לא כל כך מרגישה טוב, זה ישפיע לי על ה... אני צריכה ללחוץ על הכפתור. כן, אתה יכול... רגע, אבל יש... רגע, אצלי אין עשן, אבל מה... כן, אצלך למה לך יש עשן ולי לא? כי היא לא טעונה זאת. אבל זאת, תלחצי על הכפתור ותתן. אז מה, צריך לטעון אותה? תספר לי, על מה מדובר? כן, יש טעינה, מתן USB, או דרך החשמל, נוזל מילוי, שזה הנוזלים שממלאים. מה זה הנוזל הזה? הנוזל הוא בעצם תרכיז של טעם ושל ניקוטין, בכל מיני דרגות שונות לפי... יש בזה טעם של טבק? יש טעם של טבק, יש טעמי פירות, יש טעמים אקזוטיים, יש מבחר של 70 ומשהו טעמים. והחומר הזה, זה איזה כפתור? יש שם כפתור כאן. כן. לחיצה ושאיפה עדינה וארוכה. אני מרגישה סיגריה. זה כמו סיגריה. זה כמו סיגריה. זה כמו סיגריה, בהחלט. זה ממש מדמה את הסיגריה, רק בלי כל הנזק. אתה מעשן? אני לא מעשן. אתה לא מעשן? רוצה להתחיל? סתם, אני צוחקת. אני פשוט לא מרגישה טוב, ואם אני אקח את העשן הזה לריאות, אני פשוט אשתעל פה עד... והסיגריה הזאת ממכרת? הסיגריה הזאת היא מכילה ניקוטין. היא מיועדת למי שכבר מכור לניקוטין. זאת אומרת, היא לא מיועדת לאנשים שזה לא... אז מה הרעיון? הרעיון הוא להחליף את הסיגריה הרגילה, שהיא מזיקה ומלאה זפת ומלאה אטרן וכל החומרים המזיקים. ופה יש רק ניקוטין, זה מה שאתה אומר. פה יש, זה עדים, זה לא עשן. החומר שיוצא, מה שאנחנו רואים כאילו עשן זה עדים, זה מדמה. אז זה לא מפריע לסביבה, אבל הריאות שלי זה מפריע? לא, זה חומר נדיף, זה עדים נדיפים שאין להם משקעים בריאות, הם לא משאירים נזק בריאות, זה כאילו לא עשן, זה כמו העדים על הראי אחרי אמבטיה, שאחר כך פותחים את החלון והרי חוזר להיות חלק, גם הריאות נשארות. מה אנחנו יודעים על הסיגריה הזאת? מה המחקר אומר עליה? המחקרים אומרים שזה פי 1000 עדיף על כל סיגריה רגילה, זאת אומרת, אין קצת בכלל... כבדה, היא חד פעמית? אני קונה אחת לכל החיים? זה בא בצורה של ערכה, בערכה יש 2 סיגריות, יש פה רכיבים מתכלים, זאת אומרת, הגוף חימום הוא מתכלה, אז מדי פעם צריך להחליף, לרענן, יש את הנוזלים שצריך. מה זה גוף חימום? מה, אני מכניסה לפה גם גוף חימום? לא, הגוף חימום זה החומר שמחמם את הנוזל, זה עובד על עיקרון של... אנחנו רואים אותו, את הגוף חימום? כן. תראה לי, תרכיב לי סיגריה אחת. להרכיב לך סיגריה, בבקשה. קודם כל יש כל מיני סוגים, יש דגמים שקופים, שאז גם רואים את הנוזל. הנה, אתה רואה, רוצה להתחיל לעשן. אני עכשיו איתך. זה בכלל לא דומה לסיגריה, זה דומה לעט. נכון? יש גם כזה, זה דומה יותר לסיגריה. זה דומה יותר לעט. אוקיי. וזה? תחזיק ותסביר לנו. רגע, וזה? זה כבר דומה לסיגריה? נו, שוין, נגיד. זה מזכיר לי עיפרון לעיניים. אוקיי. אבל אם מי שרוצה להחזיק וצריך להחזיק משהו ביד דמוי סיגריה, זה ההרגל. זה גם עונה על ההרגל של ההתעסקות, של להחזיק משהו ביד, של השאיפה ונשיפה, זה עונה על כל ה... זה מתאים גם למעשנים כבדים? כן, יש כל מיני דגמים, דגמים למעשנים קלים, דגמים למעשנים יותר כבדים. שמה ההבדל ביניהם? זה הניקוטין? יש גם את ההבדל של המינון של הניקוטין, יש גם הבדל של עוצמת הסוללה,
מעשנים כבדים צריכים סוללה שתחזיק ליותר שעות, כי הם השתמשו בה... זה אחרי שנגמלתי או רק בשביל... אפשר להשתמש בזה לגמילה, אפשר להשתמש בזה לגמילה, אפשר להשתמש בזה פשוט להחליף את הסיגריה הרגילה בסיגריה בריאה, אוקיי? סיגריה שלא הורגת. טוב, בוא תרכיב לנו, כי הבטחת שתרכיב לצופים, הצופים רוצים לראות. להרכיב זה מאוד פשוט, זה למעשה... תוך כדי הרכבה, אתה יכול להגיד לי אם זה סיפור יקר גם? המחירים נעים בין 200 שקל ל-360 שקל, לא בשמיים. מה ההבדל? יש סיגריות מזהב? בדגמים פשוט, דגמים יותר חזקים. מה זה דגמים? התוצרת חוץ, מותגים? לא, זה הכל, אנחנו מייצגים את חברת ג'ויטק, שהיא המותג המוביל בעולם בתחום הזה. ולמה יש כמה מחירים? זה דגם למשל שהוא קטן יותר. זה יותר עמיד? זה עניין של גודל. כן, עניין של גודל. פשוט דומה יותר לסיגריה רגילה, מדמה. פחות כבד. כן, בממדים. אתה מחזיק את זה ביד, בין האצבעות. טוב, כל דבר שעוזר להיגמל מעישון מבורך בעיניי. אני מודה לך מאוד לשניכם.